האם נכון לומר עליכם שאתם אנשים של אנשים? האם מעניין אתכם להבין מדוע אנשים מתנהגים באופנים שונים? מה מניע אותם? היי, שמי נועם הופמן, ואני מרצה בתואר הראשון במדעי ההתנהגות בקריה האקדמית אונו. האם אתם חושבים שאפשר לנווט ולשנות התנהגות אנושית? אם כן, המקום שלכם אצלנו, בתואר הראשון במדעי ההתנהגות בקריה האקדמית אונו. התואר הראשון במדעי ההתנהגות אצלנו בקריה האקדמית אונו ייתן לכם בדיוק את הכלים הנכונים להבנת ההתנהגות האנושית ולבניית דרכים יעילות ומועילות לעבוד עם אנשים. כמו כן, באופן בלעדי אצלנו בחוג תתמקצעו בשני כלים טיפוליים חדשניים וחשובים לעשיית שינוי. וידאו-תרפיה ככלי טיפולי וטיפול באמצעות כלבים. אנחנו מכינים אתכם כבר בלימודים למקצוע שיש לו ביקוש גדול. מדובר בשני כלים שמאפשרים לכם לטפל בילדים, בנוער ובמבוגרים, באמצעות קשר קרוב וחם, דרכו אפשר לסייע לעשות שינוי חיובי בחייהם. ועוד דבר אחד חשוב, תואר שלנו מציע מסלול ישיר לתואר שני בהבעה ויצירה. טיפול בדרמה, טיפול בתנועה וטיפול באומנות. זאת הדרך לעסוק בטיפול באופן הכי מקצועי. אז בואו ללמוד אצלנו עם נבחרת המרצים הטובה ביותר ולעשות את העולם מקום טוב יותר.